יכולים לקבל תשובה מקו שירות בחברות גדולות כמו, אני לא אגיד שמות, זה לא, זה לא להסתבך בשום תביעה של לשון הרע, אבל חברות גדולות היו מייבשים אותנו על הקו 20 דקות. פה, היום כבר אי אפשר. למה? כי יש חוק, מה? השש דקות, שחייבים לענות תוך שש דקות. אבל העובדה שנזקקו לחוק מלמדת שבהיעדר החוק, הגופים האלה עשו מה שהם רוצים. ועכשיו אני שואל אתכם, האם כרגע זה יעלה להם הרבה יותר? התשובה היא כן. כי הוא צריך עכשיו לתחזק את המערך של הטלפונים. והוא צריך כרגע לקבל סנקציות כשהוא לא עומד בשש דקות, ותביעות, וכתיבה בעיתונים וכולי. זה בדיוק המקום שבו חוסר ניהול פרו-אקטיבי של הסיכונים לקונצרנים חוזר חזרה לתעשייה כולה. וכן, מסר חשוב כאן. אני יכול להיות חברה קטנה, או בינונית, אבל על הכתפיים שלי עשויה לשבת תעשייה שלמה.